הילדים בהתחלה ישבו על המיטה, אבל כשהבנו שהרעש והפיצוצים לא מפסיקים, והתחלנו לכתוב קצת מה קורה, איפה הצבא, ואז הבנו שהכל אפוף, וחלקם מדווחים כבר שזורקים להם רימונים לבית, או את יודעת, אנחנו בקבוצה משותפת של הקיבוץ. בשעה, ושוב, אני לא זוכרת ממש את הזמנים, אני רק יודעת שזה היה בהתחלה, באמצע ובסוף, אז ממש בשעה 10 ומשהו כבר המחבלים הראשונים הגיעו לתוך הבית. הם פשוט בזזו כל דבר אפשרי, הם טיילו שם, הם צחקו, הם דיברו, היה שלב שהם ניסו לפתוח את הדלת. בפעם הראשונה הם לא ממש התאמצו, כאילו בעלי פשוט היה בצד השני ולא נתן להם ממש לפתוח את הדלת, אבל נראה שהשהות והגניבה פשוט עניינה אותם יותר בפעם הראשונה. ואז זה כבר שלב שכבר החבאנו את הילדים מתחת למיטה, מאחורי המיטה מתחת. תוך כדי האירוע הם הבינו שיכול להיות שלא נחיה יותר. הם הבינו שהחברים שלהם נהרגים, הם הבינו, הרי הם בקבוצות בית ספר, זה הרבה יותר מורכב. בזמן שאנחנו היינו עסוקים בלהציל את החיים שלנו, אז היה לנו במרכאות רגוע שילדים בטלפון. הם לא שיחקו בטלפון. הילדה שלי שלחה תמונות למורה שלה שהיא מתחת למיטה, וגם הם חייגו למשטרה וחייגו לאמבולנס וחייגו לכל מקום אפשרי שיצילו אותנו. אלה מבינה שהחבר של הארז לא נמצא, כאילו, הם לאט לאט במעגל הזה, גם הם חוו את זה לא פחות ממני. כאילו, הצלתי אותם פיזית, אבל לא הצלחתי לעשות מעבר, הצלתי אותם פיזית. חשבתי שעמדתי וכיסיתי אותם, שאם יהרגו אותי, אז אני אסתיר אותם, ואז לא יהרגו אותם. החישובים היו, אבל לא הייתי עסוקה במה שהם מרגישים. אחרי כמה שעות שוב פעם, הם הגיעו לדלת, ניסו לפתוח אותה, התחילו לדבר איתנו, תפתחו, אנחנו לא נעשה לכם כלום, תפתחו את הדלת, אנחנו צבא, זה מלא ערבוב של מילים שהם לא בעברית, הם בעברית לא ברורה, עברית, אנגלית, בשפה של, כאילו, ברור לנו שזה לא הצבא, כאילו, לא היה ספק בכלל. ולקראת השעה 2, שוב פעם, כמובן באיזשהו שלב כבר בעלי רץ להביא סכין, עוד לפני ששרפו את הבית, סכין מהמטבח. ואני החזקתי מספריים, כאילו שזה יעזור לנו, אבל בשביל הרגשה. זהו, בשעה 2 בערך, שוב הם באו, ושוב הם נלחמו איתנו על הדלת, ושוב הם התחילו לקלל ולצרוח שנפתח, והיה מלא יריות מסביב, אבל באיזשהו שלב כבר שמענו רעש כמו גז כזה, משהו נפתח. הם קיבלו לנו את האור ממש מעט לפני שהם הציתו את הבית, ואז התחלנו לשמוע פיצוצים בבית, אם זה של כנראה התנור, המקרר, כל דבר אפשרי שם התחיל להתפוצץ ולהישרף. אבל כבר בשעה 2 ומשהו שהבית דלוק והכל מתפוצץ, אז היה מעין סימן כזה לבעלי של בוא ניפרד כבר, כאילו בוא לפחות נעשה את זה, כאילו אני לא רוצה שמישהו ימות פה ולא ייפרד ממנו. וזהו, ואז לשמחתי עוד פעם הילד קם וקלט אותי עושה לו ככה בבקשה לבעלי, כאילו אנחנו גמורים. ואז הוא אמר לי, אבל את אמרת לי, הוא חלם על אמא שלי יומיים לפני. ואמא שלי נפטרה לפני כמה שנים, ואמרתי לו שאם חולמים על מת, אלך חלמה על מחבלים באותו יום. יומיים לפני הבת שלי חלמה שנכנסים מחבלים הביתה. ותוך כדי הילד רץ אליי להגיד לי שהוא חלם על סבתא. אז אמרתי לילדה, מה מחבלים? כי לא חיברתי בין שתי החלומות, כן? כאילו, ותדע שסבתא שומרת עליך. ואז בזמן שכבר סימנתי לדודו שאנחנו עומדים למות, אז הילד קפץ ואמר לי, אבל את הודעת לי שסבתא הודיעה שהיא תשמור עלינו, על מה את מדברת בכלל. זאת אומרת, הם החזיקו אותי. שעה 5 ומשהו, 5 בצהריים, כבר החיילים והשכן שלנו דפקו לנו על הדלת, על החלון. מסתבר לי רק אתמול שהמחבלים היו ליד החלון עם סיגריה והמתינו פשוט שנצא. אתמול פגשנו את החייל שהציל אותנו. יצאנו תוך כדי שאנחנו רואים גופות, וילדים רואים גופות, ואנשים בוערים, וטנק בוער, ואופנועים בוערים, והכל בער סביבנו, ממש. כאילו לא... יצאנו בחיים, כן, אבל לא בחיים כמו שהיינו לפני זה. לי לא השאירו שום דבר. שרפו את התמונות של הלקוחות, הם בזזו את הציוד שלה, שהכיל בתוכו כל כך הרבה חום ואהבה. והכי כואב שהיו אנשים, פרצופים, בתוך הארדיסקים, פרצופים בתוך המצלמה, פרצופים שכבר לא איתנו היום, או פרצופים של משפחות שחוו את מה שאני חוויתי. כאילו זה היה הרגע השמח
האחרון שלהם, באשליה כזאת של עולם נפלא, כן, כואב לי שאין לי את כמה תמונות של, הנה היה לנו, זה מה שהרגשנו לפני.